רבנו הקדוש, תורה קוף מם א' ליקוטי מוהר"ן. אם יזכה שירגיש באמת כאב חטאיו, היינו כשימול את עורלת לבבו, כי כל זמן שליבו ערל ואטום אי אפשר לו להרגיש באמת. רק כשימול את עורלת לבבו ויהיה לו חלל בלב, ואזי ירגיש לבבו באמת גודל כאבו, ויצטער ויתחרט באמת. רבנו מגלה לנו שעד שבן אדם לא מנקה את הלב שלו, הוא בכלל לא מרגיש כמה הוא רחוק מהבורא. הוא עוד לא מרגיש את הריחוק. כל עוד הלב של הבן אדם תמה, כל עוד הלב של הבן אדם מלא בתאוות, מלא בפחדים, מלא בדאגות, כל מה שבן אדם מחזיק בלב שלו, צער שלו והעצבויות שלו והדיכאון שלו והמשברים שלו והזיכרונות שלו והתאוות שלו והרצונות והגעגועים והכיסופים, אז הוא עדיין לא יכול להרגיש בכלל את הבורא. כל עוד הלב מלא וגדוש, חם ליבי בקרבי, אז הוא לא יכול עדיין להרגיש את הריחוק שלו מהבורא. רק מתי שבן אדם מתחיל לנקות את הלב שלו ולפנות את כל הפסולת ואת כל הדמיונות ואת כל העצבויות ואת כל הכפירות, רק אז הוא מתחיל להרגיש בכלל את הריחוק שלו מהבורא. עכשיו באמת הצער הזה, כשבן אדם באמת מוצא את עצמו שהוא ליבי חלל בקרבי, שהלב שלו פנוי וריק, והוא רק מתאבל לבורא, והוא רק כוסף לפגוש ולהכיר את השם ולדעת את השם, אז כשהוא מרגיש את הדבר הזה, אז זה איסורים אדירים, זה איסורים עצומים, אבל האיסורים האלה זה איסורים עם תועלת. קודם נסביר איך מגיעים למדרגה הזאת, ואחר כך נסביר מה התועלת. כדי שבן אדם ימול את עורלת לבבו, כדי שבן אדם באמת ינקה את הלב שלו מכל הרצונות הרעים, כמו שכתוב, יצר לב האדם רע מנעוריו. רע זה ראשי תיבות רצון עצמי. כל הרצונות העצמיים, התאוות, אני רוצה, אני צריך, אני חייב, אני מוכרח, אני עכשיו, וכל התאוות, הבערה הזאת היא, זה הרע שיש באדם. כי בגלל שהוא עכשיו רעב, אז הוא יצעק על אשתו. בגלל שהוא עכשיו צריך, אז הוא ירביץ לילדים שלו. בגלל שהוא עכשיו דואג, אז הוא ידבר לשון הרע, והוא ישנא את... בגלל שהוא עכשיו סובל לחוץ, אז הצער הזה יעביר אותו על דעתו, ועל דעת קונו, על דעת ברו עולם, והוא ילך וילחם וישנא את כל העולם, ויעשה חושך, ויחשיך את העולם. עכשיו, איך מנקים את הרצונות העצמיים האלה? על ידי זה שפונים לבורא ואומר לו, בורא עולם, תתאר לי את הלב. לב טהור, ברא לי אלוקים. תזכה אותי לרצות אותך. תזכה אותי לרצות מה שאתה רוצה, לא מה שאני רוצה. עכשיו אני רוצה לאכול, אבל השאלה מה אתה רוצה? אתה גם רוצה שאני אוכל עכשיו או לא? עכשיו אני רעב, אני פעם זה קרה לי, כבר סיפרתי את זה פעם בשיעור, הודיתי והתוודיתי, פעם אחת ישבנו לסעודה, משפחה, ילדים, אשתי ואני, ישבנו לאכול ואני הייתי רעב. וישבתי ונתנו לכולם לאכול, כל אחד קיבל מנה לאכול, ואני אכלתי וסיימתי את המנה שלי, ואשתי שאלה, אתה רוצה עוד? ואמרתי כן, ולקחתי עוד ואכלתי, ואז גם הילדים שלי היו רעבים. ואשתי שאלה, ואז הילדים אמרו, אמא, אפשר עוד, אפשר עוד, ובאותו היום אנחנו לא היינו עניים, זה לא שלא היה אוכל, אבל במציאות, בשטח, באותה סעודה, בשולחן, נגמר האוכל. ואני אכלתי שתי מנות, והילדים לא אכלו שתי מנות, אכלו מנה אחת. והם היו רעבים, והם הצטערו. ואני יושב שם ומסתכל על עצמי ואומר לעצמי, יא אידיוט, איך אתה יכול לאכול את האוכל של הילדים שלך? וזה נכון, זה לא כזה חמור, לא אכלתי את האוכל של הילדים שלי, אבל כשאתה מסתכל על זה ופוגש את עצמך שבכל אופן הבהמיות שלך, התאווה שלך מסוגלת לאכול אוכל והבן שלך עוד רעב, אז איך אתה יכול לחיות ככה? אז הצער הזה שבן אדם מתחיל להתנקות לו הלב, הוא מתחיל להרגיש, בן אדם שהלב שלו תמה, זה לא מעניין אותו, אז שיאכלו משהו אחר, אז תתני להם ופלים, אז שיאכלו זה, ויש פיתות, הוא לא מרגיש, כי מה שחשוב לו זה שאני לא אכלתי ואני צריך לאכול. אבל מתי שבן אדם קצת מתנקה לו הלב, פתאום הוא מקבל עיניים, הוא מתחיל לראות, אתה לא מפריע לך שהבן שלך, הוא מתחיל להפריע לו, הוא מתחיל להרגיש את זה, הלב שלו מתחיל לחיות.
אז באמת צריך לבקש מבורא עולם, אוקיי, אני רוצה לאכול, אני רעב, מצוין, אבל בורא עולם גם רוצה שתאכל עכשיו. מה בורא עולם רוצה? ואז אתה מבטל את הרצונות העצמיים שלך, את התאוות שלך, ויש תאוות הרבה יותר קשות. בן אדם, עניינים של שלום בית, מערכות יחסים אינטימיות, בין איש לאשתו, יש לך את הרצונות שלך, יש לך את הכיסופים שלך, את התאוות שלך, אשתך זה בן אדם. אסור לשכוח את זה. אמנם התאווה חזקה והרצונות חזקים, אבל אשתך נשארת בן אדם. עם רגשות ועם רצונות ועם מחשבות ועם דאגות ועם לחצים ועם עייפות, שצריך להתחשב בו, שצריך להרגיש אותו. וצדיק יודע להרגיש את הנפשות של אנשים שנמצאים סביבו. ובן אדם שהוא רשע, אז הוא לא מרגיש. הוא לא מעניין אותו, הוא דורס, הוא מכריח, הוא אונס, הוא כופה את עצמו, דורס, מכריח, כופה את כולם. אז צריך קודם כל לרצות לבטל את הרצונות העצמיים, ולרצות, לרצות את מה שהשם רוצה. וגם אם אני רעב, צריך לבדוק אם אני יכול לאכול עכשיו, אם זה השלב לאכול. גם אם אני צריך, אם אני יכול לקחת את זה עכשיו, אם אני יכול ליהנות מזה עכשיו, או שלא. זה ככה הדרך שמנקים את הלב ומתארים אותו. התועלת והרווח שמרוויחים על ידי הדבר הזה, זה מה שרבנו אומר, שראשי תיבות של חודש אלול, של חודש התשובה, שבו זוכים לתשובה אמיתית ומתקרבים לשם, אז אלול זה ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי גם כן, אבל זה לא מה שרבנו מביא. רבנו מביא את לבבך ואת לבב זרחה. שכשאדם עושה תשובה, אז השם לא רק מל את לבבו, אלא השם מל את לבבך. כשאתה תעשה ככה שיחה עם הבורא ותגיד לו, לב טהור ברא לי אלוקים, אז יהיו תוצאות בלב שלך, את לבבך. השם מנקה את הלב שלך, אבל לא רק את זה, אלא גם ואת לבב זרחה, גם את הלב של הבנים שלך, של הילדים שלך. כלומר, כשאתה תזכה לעשות תשובה שלמה ובאמת להתנקות, פתאום אתה תראה שגם הילדים שלך יותר מתחשבים אחד בשני, ויש להם גם אהבת ישראל, וגם להם נהיה יותר סובלנות, והם גם לא רבים, וגם לא עושים דברים אחד על חשבון, לא מבזים אחד את השני, ולא על חשבון הזולת. אז זה תועלת עצומה, כי הרבה הרבה אנשים רוצים לחנך את הילדים שלהם, ולהביא אותם לדרך הישרה, ולא יודעים איך. כל תוכחה לא מתקבלת, כל שיחה נכנסת מאוזן אחת ויוצאת מאוזן שנייה. לא עובד. מנסים, מרגישים כמו זורק אבן למרקוליס, זורק. דבר עם הקירות, דבר אל העצים ולאבנים. לא עובד. דבר עם הילד, הוא לא שומע. הוא עושה ככה עם הראש, והוא בכלל רק רוצה לדור עם האופניים. אז באמת, מתי שבן אדם זוכה לעשות רצון השם ולעשות תשובה ולנקות את עצמו, אז בורא עולם עושה איתו חסד וממשיך את הקדושה ואת הטהרה הזאת לזרע שלו, לילדים שלו. ואז הצאצאים שלו מתברכים וזוכים לקדושה וטהרה בזכות התשובה שלנו. זה דרך האמת, זה רצון הבורא. שאם אתה רוצה להשפיע טוב, תטיב את מעשיך. שמעת? תודה רבה, חזק וברוך.